כאן אנחנו מגיעים לחזרת השץ. חזרת השץ זה כידוע גולת הכותרת של התפקיד שלכם כשליחי ציבור, וחשוב מאוד לעשות את זה בהתמקדות, ברצינות ובמנגינה יפה. תסתכלו אחורה לוודא שרוב הקהל סיים את התפילה, תקבלו אולי סימן מהגבאי של בית הכנסת, ואז אתם יכולים להתחיל. אני אעשה את זה בשתי גרסאות, גרסה פשוטה יותר, ואחר כך גרסה קצת יותר מורכבת למי שמעוניין. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם. עכשיו בצורה קצת יותר מורכבת. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור נורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, וגואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם.